אני אומר למחבלי החמאס שרצחו את חטופינו, ואני אומר למנהיגיהם, דמכם בראשכם, לא ננוח ולא נשקוט. אנחנו נרדוף אתכם, אנחנו נשיג אתכם, ואנחנו נבוא איתכם חשבון. אזרחי ישראל, אנחנו נלחמים בכל החזיתות, באויב אכזר שרוצה לרצוח את כולנו. רק הבוקר הוא רצח 3 שוטרים בחברון. אזרחי ישראל, המאמצים שלנו לשחרר את חטופינו נמשכים כל העת. מאז חודש דצמבר, חמאס מסרב לנהל משא ומתן אמיתי. מי שרוצה החטופים לא רוצה עסקה. אנחנו מצידנו לא נרפה. ממשלת ישראל מחויבת, ואני מחויב באופן אישי, להמשיך לחתור לעסקה